קבלו את עיקרי הממצאים בדוח מבקר המדינה על מערך הקבורה בישראל. תחילה, קצת רקע. מדי שנה נפטרים בישראל כ-44,000 אזרחים הנקברים ב-940 בתי עלמין פעילים. בשל המחסור בשטחים לקבורה, התפתחה שיטת קבורה מכונה קבורה רוויה, המאפשרת ניצול יעיל יותר של הקרקע. אז מה בדק המבקר? המבקר בדק את אופן מתן שירותי הקבורה בישראל ליהודים ושאינם יהודים. בהתייחס למחסור ההולך ומחריף בקרקעות המיועדות לקבורה. מה התגלה בבדיקה? החלטות הממשלה בעניין קבורה רוויה קבעו שלפחות כ-50% מהשטחים של בתי העלמין החדשים או ההרחבות ישמשו לקבורה רוויה. מהבדיקה עולה שבין השנים 2015 עד 2017 רק 21% מכלל הנפטרים בשנים אלו נקברו בקבורה רוויה, וב-17 מתוך 30 בתי העלמין הגדולים בישראל לא בוצעה קבורה רוויה. בבדיקה התגלה שבשלושה בתי העלמין סגורים שנבדקו אקראית, נמכרו בכל זאת כ-4,500 חלקות קבר בשווי של כ-141 מיליון שקלים. בכך נמנעה מהציבור הרחב קבורה בחלקות פטורות מתשלום. לחלקות קבר מיוחדות לא נקבע תעריף בחוק. יחד עם זאת, נמצא כי בשבעה גופי קבורה נקבעו סכומים גבוהים ביותר, עד 50 אלף שקלים לחלקות סגורות ועד 80 אלף שקלים לחלקות חריגות. בראייה של עשרות שנים קדימה, קיים צפי למחסור של 1.5 מיליון חלקות קבר במחוזות תל אביב והמרכז. במרבית בתי הקברות של העדות הלא יהודיות, חסרים מתקנים בסיסיים עבור המבקרים הפוקדים את המקום. התחזוקה לקויה, מיקום הקברים אינו מוסדר, ורק ברבע מבתי הקברות שנבדקו נמצאו שבילים המאפשרים גישה נוחה לקברים. פורום חברות הקדישה הקים ומפעיל מוקד למתן מידע ולסיוע בפינוי נפטרים. אז מה ממליץ המבקר? כבוד המת הוא מוסכמה אוניברסלית המשותפת לכלל האומות והדתות. מדינת ישראל מקצה לטובת הנושא משאבים רבים, אך עקב הממצאים שעלו מהביקורת, נדרשים הגופים הרלוונטיים לתקן את הליקויים באופן שכל אדם יוכל להיקבר בכבוד. לדוח המלא, כנסו לאתר מבקר המדינה. מבקר המדינה בדק, מערך הקבורה בישראל.